תכירו את מכונית הפנאי החדשה מבית יונדאי, אקונה, אחת מהמכוניות המעוצבות ביותר שייצר היצרן הקוריאני. היא חזקה ויקרה, והשאלה היא, האם היא שווה את זה? קונה נכנס באיחור לסגמנט הצפוף של רכבי הפנאי הקטנים, הכולל דגמים מצליחים וחלקם מלאים בסטייל, כמו ניסן ג'וק, מזדה סיק 3, וחלקם מציעים תמורה טובה למחיר, כמו הסיאט ארונה. וכמו מי שהגיע אחרונה למסיבה ומיירה לשים על עצמה תכשיטים, הקונה מתאמצת להרשים אותך. אי אפשר להישאר אדיש להופעתה עם העיצוב המשדר פנאי, החרטום הבולט והאלמנטים הנוספים, כמו יחידות התאורה החדשות הכפולות. הקונה מושכת תשומת לב רבה. אבל האם ייתכן שיונדאי הלכה מעט רחוק מדי עם העיצוב? תראו את הפלסטיקה הזאת מסביב לבתי הגלגל שאמורה לשדר רוחב. קצת מוגזמת, לא? הרושם החיצוני לא מגיע פנימה, והאווירה פה די בסיסית. יש פה יותר מדי חומרים בצבעים אחידים, לא כל כך נעימים למגע. סך הכל, מבחינת מרווח ראש יש מספיק מקום. מבחינת הכתפיים, אני חייב לציין שמרגיש פה די קומפקטי, אבל הראות, למרות החלונות הצרים, סבבה. יש פה שפע של תאי חסון, בין המושבים, מקום אפילו יהודי למשקפיים, מקום יהודי לטלפון, עם טעינה אלחוטית שזה די מגניב. מה שממש מפריע לי, זה פתחי המיזוג אוויר שממוקמים לא טוב, מקפיאים את הידיים, ולא בטוח שבימים חמים הם יגיעו לילדים מאחור, ובארץ זה יכול להיות בעיה. מה שמשתלט פה על האווירה היא מערכת האינפוטיימנט שצפה במרכז הקונסולה. היא כוללת מסך מגע צבעוני בגודל של 7 אינץ', מערכת קונקטד קאר של יבואן יונדאי, ואפליקציות כמו Waze, Pango ומוזיקה אינטרנטית מכל העולם. מאחורה המרחב די טוב, גם לראש, גם לרגליים, שני מבוגרים ייכנסו פה בקלות, גם שני כיסאות בטיחות לילדים, לא יותר. נפח תא המטען הוא 361 ליטר, וזהו נתון ממוצע בקטגוריה. סף ההתנה מעט גבוה, והמבנה עצמו יעיל ושימושי. קונה מוצע בשתי רמות גימור, ולפרסטיג' היקרה יותר, חישוקי 18 אינץ', פנסי ערפל, חבילת עיצוב עם צבע שונה בגג ועוד. הקונה מוצעת בארץ רק עם אופציית מנוע אחת, 1.6 ליטר טורבו, בעל 177 כוחות סוס, שזה הרבה, ותיבה דו-מצמדית, בעלת 7 הילוכים, והנעה כפולה. נוחות הנסיעה בקונה לא יותר מבינונית. חתך צמיגים נמוך ברכב המבחן וכיול מתלים נוקשה, לא עוברים לקונה להתמודד עם שיבושים בכביש, ויש איזה רעש קבוע שמגיע מהכביש ולא שקט פה. הקונה הוא לא רכב שמיועד לנהיגה דינמית, אבל המנוע מגיב לדוושת הגז. ההגה מאוד נשלט, יש לו רדיו סיבוב קטן, קל משקל ומדויק. והגיר מגיב בהחלטיות 7 הילוכים. לפעמים הוא מתבלבל, אבל לרוב הוא עובד בצורה די טובה. בהחלט אפשר ליהנות מנהיגה בקונה. תגבור הבטיחות מכובד וכולל זיהוי רכב בשטח מת, זיהוי הולכי רגל ובלימה אוטונומית עד 80 קמ"ש, ניטור סטייה מנתיב ותיקון ומערכת התראה לעייפות הנהג. תראו איך המערכת הזאת עובדת, מערכת לשמירה על הנתיב של יונדאי וקיה. אני לא נוגע בהגה, הרכב שומר על הנתיב, פשוט מערכת מצילה חיים. הקונה היא אחלה חברה לצאת איתה לשבילים, היא נוסעת טוב בשביל, היא היחידה בסגמנט עם 4x4 וזה מרגיש ככה. היא גם מתיימרת לעשות עוד כמה דברים עם בקרת ירידה במדרון ונעילת דיפרנציאל, אבל אני לא הייתי מנסה לה לקחת אותה כל כך רחוק, עם מרווח גחון של רק 17 סנטימטר וזווית גישה קצת בעייתית, זה עלול להיות בעיה.
אם התאהבתם בעיצוב של היונדאי קונה, היא בהחלט יכולה להיות אופציה עבורכם. היא חזקה, היא מאובזרת, ויש לה 4x4 שאין לה מתחרות. מצד שני, נוחות נסיעה בינונית, היא רועשת, ויש את עניין תא הנוסעים שהוא פשוט לא מספיק איכותי. ודבר נוסף, במחיר של ה-139,000 שקלים, אפשר למצוא חבילות לא פחות אטרקטיביות כמו הסיאט ארונה בהרבה פחות כסף.